בדרך הביתה, עם שלום אורן. ועכשיו אנחנו מספרים לכם על פרויקט מתמחים לעזור למצוא עבודה לערבים ולחרדים להשתלב במעגל העבודה בישראל. שלום למנהל פרויקט של החרדים משה אשכנזי. שלום, צהריים טובים. על מטעם מי הפרויקט הזה? פרויקט המתמחים הזה הוא מטעם ארגון שגרירי רוטשילד, שנוסד על ידי קרן רוטשילד קיסריה. ולא שגרירי שדרות רוטשילד. לא שדרות רוטשילד, אנחנו היינו לפניהם. זה ארגון סטודנטים שנועד להכשיר סדרה מנהיגותית בשנים הקרובות. אז מה בדיוק אתם עושים? אנחנו אנחנו סטודנטים באוניברסיטה העברית. לפני שנה התחלנו לחשוב מה ירושלים ככה זקוקה לנו, 20 סטודנטים עם הרבה מוטיבציה, עם הרבה רצון טוב לעשייה. ככה חרשנו את ירושלים לאורכה ולרוחבה, דיברנו עם הרבה אנשים, מחקרים, רעיונות, סקרים, הרבה ככה עבודה מקדימה. ואיפשהו זיהינו שיש שתי אוכלוסיות מרכזיות, כמו שאמרת, חרדים וערבים בירושלים, שהם שתי אוכלוסיות מאוד מרכזיות בכמות שלהם, אבל איפשהו במעורבות שלהם בשוק העבודה, המקום שלהם הוא מאוד מאוד נמוך. אבל מה אתם עושים? אתם נותנים ייעוץ, אתם בונים מנהיגות, אתם עושים הכשרות מקצועיות? אז אפשר לומר שזה איפשהו מכלול של הדברים. הסדרה, בוא נאמר שהשלד המרכזי של הפרויקט זה בעצם לקחת סטודנטים עוד במהלך הלימודים שלהם, לשלב אותם במקומות תעסוקה, משרדי ממשלה, כל מיני משרדים גדולים, עוד במהלך הלימודים, וככה כשהם מסיימים את הלימודים, הם לא מסיימים אותם רק עם תואר, הם מסיימים אותם עם איזשהו ניסיון. ורק לסטודנטים? יש סטודנטים חרדים? אז זהו שבשנים האחרונות יש נהירה ממש גבוהה של סטודנטים חרדים לשוק העבודה. כן, אבל אם כבר החרדים סטודנטים, הם לא כל כך זקוקים לסיוע שלכם, נראה לי. זה בדיוק העניין, שאם בעבר זאת אומרת, היה ברור, זאת אומרת, אמרו לחרדים, לכו ללמוד, והכל יהיה בסדר, והיום יש סטודנטים שמסיימים את הלימודים ומחפשים עבודה ולא מוצאים עבודה. כן. יש לזה גם סיבות אובייקטיביות, גם סיבות סובייקטיביות. אבל באותה מידה, משה, אתם יכולים לעזור לסטודנטים חילוניים גם למצוא עבודה. קודם כל, אתה יודע, אנחנו, בכל מה שקשור לסטודנטים חילוניים יש הרבה גופים, אנחנו הרגשנו איזשהו וקום שקיים בתחום הזה, ואני יכול לומר שסטודנט חרדי ככה מגיע עם הרבה מטענים שונים, יש הרבה מעסיקים, כל מיני ככה מיתוסים בראש, מה זה סטודנט חרדי, וגם מבחינה אובייקטיבית, תשמע, סטודנט חרדי בדרך כלל מגיע, נכנס ללימודים אחרי חתונה, כשאין לו רקע תעסוקתי מאוד מרשים, אם בכלל. תגיד, בכמה אתם מטפלים, כמה סטודנטים חרדים? אנחנו עכשיו בשנת פיילוט ראשונה, שבמסגרתה אנחנו מדברים על כ-50 סטודנטים. אנחנו מאוד מקווים בשנה הבאה להתרחב, לאחר שהפיילוט יצליח בעזרת השם. אז משה אשכנזי, מנהל הפרויקטים של החרדים, תישאר על הקו, אנחנו מדברים אם אתה רוצה כמובן, עם דוד, סטודנט חרדי שמשתתף בפרויקט. שלום לך. שלום וברכה. מה אתה לומד? מדעי המחשב. אני סטודנט שנה ד' במכללת הדסה. כן. וחרדי כמובן. אז איך הגעת ללמוד בכלל? מודע בעיתון, פשוט הייתי מודע בעיתון, אולי גם כאן המקום לתת קרדיט לחלמיש, זה נקרא, מסטה ורטהמר, שהוא למעשה לוקח, חלמיש זה ראשי תיבות, חרדים לומדים מקצועות ישימים, והוא למעשה לוקח חרדים ונותן להם אימון וגם מלגה ללמוד לימודים בעיקר ישימים, באמת כמו מדעי המחשב. אז ויתרת על לימודי הישיבה? לא, בהתחלה שילבתי חצי יום בכולל, חצי יום בלימודים, ואחר כך זה באמת קצת לוקח יותר מהיום, אבל אני מקווה שאחרי שאני אסיים את הלימודים אני אוכל לשלב, איך שאומרים, גם לימוד תורה וגם עבודה. ואיך מקבלים בסביבה הקרובה שלך את העובדה שאתה לומד באוניברסיטה מחשבים? זה מסגרת חרדית, זה לא ממש כאילו במסגרת חילונית, כלומר, כמובן שהגג זה מכללת הדסה, אבל תחת הגג הזה למעשה נמצאת המכללה החרדית, ואני לומד במסגרת חרדית, כך שזה לא ממש לצאת מחוץ למסגרת. כן. ובסך הכל, תראה, יש להם יותר הבנה ויותר פתיחות לעניין הזה, שבסופו של דבר גם אנשים צריכים להתפרנס. אתה תרצה להתפרנס אחר כך, לעסוק בתחום הזה? אני מאוד ארצה, ואני מאוד מקווה שהידיים של הציבור הכללי יהיו פתוחות בשביל לקבל סטודנטים חרדים, כי כמו שהוא אמר,
סטודנטים חרדים למעשה יש להם כל מיני מוגבלויות, אני לא יודע אם נקרא את זה דווקא מוגבלויות, או כל מיני אילוצים ומיוחדויות. אילוצים, בדיוק, כל מיני אילוצים ומיוחדויות, נגיד בדרך כלל בן אדם הוא כבר בעל משפחה, זה אומר שהוא יוכל לעבוד, כן, אני בעל משפחה, אני אב ל3 ילדים. שלום, חשוב להוסיף, מדברים כאן על... כן, כן, משה אשכנזי מצטרף לשיחה. כן, שלום. אני פשוט אומר שחשוב להבין שכמו שאתה אומר, זה איזשהו סוג של חלוציות, שיש סטודנטים שיצאו, החליטו כבר לצאת ללמוד, ואני אומר לך שיש איזשהו עיניים שנשואות אליהם, לראות עד כמה הם הצליחו, עד כמה הם באמת הצליחו למצוא מקומות עבודה טובים. אם הראשונים לא ימצאו מקומות עבודה טובים וככה יישארו רק עם התואר ביד, אני חושב שזה יוריד הרבה מהמוטיבציה של הבאים אחריהם. כן, אז משה, אנחנו נודה לך בשלב הזה, ודוד, אתה נהנה מהלימודים? כן, ובהחלט נושא באמת מעניין ומאתגר, ובאמת גם בסופו של דבר גם